Culture Buzz Shalom. My name is Asaf Gavron. I was born in Arad, Israel, and I live now in Tel Aviv. I'm going to read from my novel Tanin Pigua, which is titled Almost Dead in the US and Canada and Croc Attack in the UK. עליתי על קו חמש קטן, כמו בכל בוקר, בדרך לעבודה. קו חמש קטן זו מונית שירות בגודל מיניבוס, שנוסעת במסלול של קו חמש, האוטובוס. למעשה זו החלאה בין אוטובוס למונית. יש לך את הטוב בשני העולמות. המסלול הקבוע והמחיר הזול של האוטובוס, הזריזות והגמישות של המונית. מאז הפיגועים, נסעתי רק בקו חמש קטן לעבודה ובחזרה. גם אם הגיע קו חמש אוטובוס לתחנה לפני קו חמש קטן, הייתי נותן לו לעבור. אוטובוס הוא מטרה קלה מדי למחבל. במיוחד קו חמש, שמלא כמעט תמיד ושכבר קיבל פיגוע. אני לא יודע אם אני באמת חושב ככה, אבל דוצ'י השביע אותי. תמיד חשבתי שקו חמש קטן אף פעם לא יקבל פיגוע. קודם כל, יכולים להיות בו מקסימום 10 אנשים, 11 עם הנהג. שנית, יש רק דלת אחת מקדימה, והנהג פותח וסוגר לכולם, ורואה בדיוק מי עולה. אותו יום עליתי במקום הרגיל. השעה הייתה בסביבות 9 בבוקר. הייתה שמש בהירה של אמצע החורף, תלויה בשמיים שקופים, ועלים רטובים כיסו את השדרה. היינו ברחוב דיזנגוף כשזקנה אחת פנתה אליי ואמרה, תגיד, הוא לא נראה לך חשוד? העיניים שלה יפנו אותי אל בחור שחרחר, הוא חבש כובע צמר אפור והחזיק תיק של חליפות. אמרתי לה, אל תגזימי, הוא נראה בסדר. אבל המשכתי להסתכל עליו. חשבתי, חגורות נפץ זה הקטע שלהם עכשיו. בטח חגורת נפץ זה משהו דק ששמים מסביב לגוף. אז יכול להיות שבתוך התיק של החליפה שהוא מחזיק, אין חליפה אלא חגורת נפץ. אמרתי לזקנה, זה בסדר גמור, אל תדאגי. הזקנה הסתכלה עליי במבט חמוץ ופנתה לבחור אחר שישב לידה. ישבנו בחלק האחורי והבחור שהיא חשדה בו ישב מקדימה. הזקנה לחשה מישהו לבחור השני והוא הסתכל לכיוון החשוד ואחרי שנייה עשה לתנועה של לא עם הראש והעיניים. בתנועת ביטול עם היד. עכשיו הייתי בטוח. סתם פרנואידית. למה כולם כל כך פרנואידים במדינה הזאת? שחרחרים כבר לא יכולים לעלות על אוטובוסים? מישהו התלונן בקשר ששקט היום כמו בית קברות. ברדיו דיברו על פיגוע שהיה בוודי ערה. הנוסעים הקשיבו בשקט. אחר כך היה שיר של כברת. לא זוכר איזה. בפינת ז'בוטינסקי ירדה הזקנה. לא שמחה על שיקול דעתנו. בדרך החוצה היא העיפה מבט ארוך בשחרחר עם החליפה וכובע הצמר. הוא הביט בה בחזרה. לא חשבתי באותו רגע שהמבט שלו אמר משהו. אם חשבתי שיש משהו במה שהיא עשתה, שליתר ביטחון כדאי גם לי לרדת, ביטלתי את זה מיד. לא היה לי זמן ליתר ביטחון. אולי אם היו לי כמה דקות להרוג הייתי יורד, אבל לא היו לי. למי יש?